ספק, גם השיר הבא מספר את אותו סיפור, אבל עם מנגינה אירופאית, וזה גם קנון. אז נשיר את זה בהתחלה ביחד, ואחר כך עם קנון. עכשיו נאתגר אתכם עוד יותר. אם כבר, אז עוד קנון וגם מאותה תקופה וגם באותו נושא, המילים נכתבו בכפר הנוער בן שמן בתקופה שסוניה זיכרונה לברכה למדה שם עם שמעון.